קשה להגיד שהייתי ידיד של אלכסנדר תמיר, זיכרונו לברכה. הכרתי אותו הרבה שנים, אבל זו הייתה היכרות חד צדדית. אני ישבתי בתור אחד ממאות ואלפי הצופים באולמות הקונצרטים, כששמעתי את אחד מצמתי ידו פסנתרים, צמד פסנתרים המפורסם בעולם, ברכה עדן ואלכסנדר תמיר, ישבתי בתור צופה, התלהבתי, התפעלתי, מחאתי כפיים. אלכסנדר תמיר לא הכיר אותי, ולכן היססתי כאשר התקשרתי אליו לבקש שיספר לתלמידי הישיבה שישבו אצלי בחדר את סיפורו האישי. ידעתי גם שמדובר בדמות בינלאומית בכירה מאוד, שאולי איננה פנויה לזוטות מעין אלה. גם קיבלתי אזהרות והתראות שהוא איננו מוכן לספר את סיפורו האישי, ולכן הופתעתי מהנחמדות, הופתעתי מהפתיחות, הופתעתי מההתעניינות שלו בישיבה, מי, מה יופיעה, מה מיקומה, ומהסכמה המיידית שלו לשוחח עם החבר'ה ולספר את סיפורו. והסיפור הוא סיפור מהגדולים, מהעממים והאופטימיים שאפשר לספר על רוחו של העם היהודי. סיפור של יצירה מוזיקלית מדהימה שחוברה על ידי ילד בן 11 בגטו וילנה. ואת הסיפור הזה אני רוצה לספר לכם בשמו. אחרי שפעמיים הוא הסכים ברצון לשוחח עם קבוצות של תלמידים בישיבה ששמעו את הדברים ישירות ממנו, אני נאלץ השנה לעשות את הדברים בשם האדם הדגול והמתוק והנחמד הזה, כי אלכסנדר תמיר נפטר לפני חודשים ספורים, שבע ימים, ועם פעילות של חיים מלאים אחריו. הסקיטו ושימו. החיים בגטו וילנה היו מוטרפים בתקופת הפעילות הקצרה של גטו וילנה. וילנה הייתה בצד הרוסי על פי הסכם מולוטוב ריבנטרופ, ואת נחת זורם של גרמנים הם קיבלו רק החל ממבצע ברברוסה בקיץ 1941, וסמוך לכך התחילו השילוחים והרציחות, בעיקר ביער פונר, היער הקסום הסמוך לוילנה. לישיבה היו קשרים עם יוצאי וילנה, תלמידינו ממשפחת בסוק, קשורים לחיים בסוק, שהיה מקבוצת הפרטיזנים המפורסמת של אבא קובנר בוילנה. תוך כדי הטירוף, מתקיים לא פחות ולא יותר בוילנה, ערב שירה, ערב זמר, אפילו מעין פסטיבל זמר, שבו אנשים ישמיעו את יצירותיהם, ובאחד המקומות הוא סרב בקשנות להגיד באיזה מקום. הוא זכה, ממילא החשד שלי שזה היה המקום הראשון, זכתה יצירה מוזיקלית שעוד מעט תשמעו אותה, והיא אחד השירים הנוגעים ללב, אחד השירים הביוגרפיים המפורסמים ביותר על השואה. הקשיבו לסיפור. הנער אלכסנדר וולקוביסקי, בן
לרופא, משפחה מוזיקלית, הוא בעל כישרונות מדהימים. ועם הכיבוש הנאצי, בשיתופו של אביו, נוח וולקוביסקי הרופא, וחבר אביו, הפרטיזן לעתיד, אברשה, אברהם קצ'רגינסקי, הוא מלחין בגיל 11 ניגון מהמם למילים מהממות שמיד יופיעו אצלכם בסרט ומיד תשמעו את הניגון. הניגון הזה הוא על יער פונר. כשהפסטיבל הזה מתרחש, אבא של אלכסנדר כבר לא איתו, ככל הנראה כבר היה ביער, אם כי הבן לא ידע את זה. הוא נלקח לעבודות, לא ברור לגמרי מה עלה בגורלו. הבן, בעזרת קבוצת הפרטיזנים ובעזרת כוחות הישרדות לא רגילים במחנות השונים, הצליח לשרוד, להפוך אפילו כמעט ללוחם במלחמת השחרור, לעלות ארצה ולהיות פרופסור באקדמיה למוזיקה, להקים את המרכז המדהים, מרכז טרג, שהיום נקרא גם מרכז תמיר, בעין קרם למוזיקה, ותנותו הוא היה מארח אנשים במרכז ומביא להם מביתו מרק. הוא טרח להגיד לי שהמרק היה ללא בעיות כשרות. האדם המופלא הזה ייזכר על ידכם כשתקשיבו לשיר ולניגון המופלא שלפנינו. שיהיו שפתיו של הצדיק החילוני הזה, בעיניו היה איש ממש צדיק, חם וטוב, פשוט וענב, שהצלחה לא עלתה לו לראש, יהיה השיר הזה והמילים האלה לנצח לזכרו ולזכר נספי וילנה ושאר קדושי השואה. השיר פונר הוא שיר ערס. אמא מנסה לישן את הבן ששנתו נודדת. חלק מהז'אנר של שירי הערס בגולה היו עם תכנים קשים. זה לא מאפיין רק את העם היהודי. תכנים קשים וריאליים, אבל עם מבט אופטימי. למה התכנים של חלק משירי הערס הם קשים? כי לשקר אין אפקט. אם הכל ורוד, זה לא כל כך מדבר לילד. כמה כבר אפשר לסמוך על אסקפיזם? אסקפיזם, הברחנות נגמרת בסוף. וגם עוד סיבה, התינוק בעיקר מתיישן כתוצאה מהמנגינה. המילים הם בעיקר בשביל האימא. גם האימא ששרה את התינוק צריכה את המזון הרוחני של שיר הערס. פונר, יער רומנטי קסום ליד וילנה. לפני המלחמה נחפרו שם בורות להקמת מרכז מחלי דלק מוסווים. יש לנו פה בורות מן המוכן לרצח. אנחנו צועדים בינות העצים. בווילנה נעלם האבא. החלו לרצוח גברים לפני נשים וילדים. לרוב הדעות של החוקרים, החלטה לרצוח גברים עוד לפני ההחלטה גורפת לרצוח את כל העם היהודי. אז לקחו את האבא, והאימא נותרה לשיר את שירי הערס לבן הלב.
היתום. אבל אי אפשר אפילו לבכות. צריך לדעת שמסיבות פסיכולוגיות הרוצחים התעללו ביהודים לפני מותם לרוב כדי לחזק את עצמם. וכמה שיותר בוכים הנרצחים וזועקים ומפריעים לשקט הנפשי של הרוצחים, הרוצחים מתאכזרים יותר. אי אפשר אפילו לבכות. שימו לב למילים שיש לנו כאן. שקט שקט על בשר מבואי הלב, עד אשר חומות טיפונה נעלם בכאב. אנא בני לי, אל תצחק נא, לא אצחוק עכשיו. צר הפך את אביבנו לעלה בסתיו. הזמן, הכיבוש והרצח בית האביב והקיץ. הנופים משגעים, היער ירוק. ביאליק תיאר את הקונטרסט הזה בפואמה המופלאה שלו בגיא ההריגה, כאשר הוא כותב: השמש זרחה, השיטה פרחה, והשוחט שחט על הפרות בקישינב. אבל למרות האביב שיש לכולם, אצלנו עולם קודר, סתיו, חורף. גם הטבע, נהר הוויליה החוצה את וילנה ומפריד בין פרבריה, למרות שעיקר הרצח מבוצע בקיץ ובסתיו, נזכרים בו בדימוי בזמן החורף האכזרי. גושי קרח עפים בנהר הקוצף והשוטף, הסכנה האיומה. שימוש בטבע, שימוש באביב, שימוש בזמן, שימוש במנגינה רומנטית, ובאמת בסוף יש עדיין אופטימיות בלב, שבמקרה של אלכסנדר תמי לא התקיימה ספציפית. אם הדרור ישוב גם אבא, נומה נומה מן, וכמו ויליה, כמו הנער המשוחררת, קהילה נוטה צמרת, או תזכה לאור בבוא הדרור, בבוא הדרור. צריך לדעת שאלכסנדר תמיר יקירנו באמת זכה לאור, באמת זכה לדרור, כפי שאתם זכינו. וגם ביום הקשה הזה נזכור את האופטימיות ונשמע את המנגינה הנהדרת. תודה רבה. שקט בני נחרישה, כאן סומכים קברים, השונאים אותם נטעו פה מעברים. אל פונר דרכים יובילו דרך אין לחזור, לבלי שוב הלך לו אבא ואימו. בנה ובפונה
מבואי הלב עד אשר